בעזרת השם נעשה ונצליח. הם נלמד את דברי המדרש, מדרש רבה, בדברים, פרשת שופטים, פרשה ה' סימן ב', שבא להסביר את הפסוק ששלמה המלך אומר בספר משלי, פרק ו', פסוק ו'. לך אל הנמלה הצל, ראה דרכיה וחכם. בא שלמה המלך אומר לך, תקשיב, אתה עצלן? לך איזה לנמלה, תעקוב אחריה, תעשה עליה מחקר. אם אתה תראה את הדרכים שלה, אתה תהיה חכם. ככה גם הובא בילקוד שימוני במשלי, רמז תף קוף למת ח'. הדברים הללו שאנחנו נבוא לומר. חז"ל התבוננו מאוד ואמרו, מה כזה חוכמה יש לנמלה? מה החוכמה? יש לה דוקטורט, יש לה יורה יורה, ידין ידין, מה החוכמה שלה? סך הכל, יצור קטן, הולך, חוזר, חרוץ, בסדר. אבל מה הגדולה שלה? ולמי אומרים את זה? לעצל, העצלן. ראה דרכיה ומה? וחכם, מה זה וחכם? תהיה חכם, אבל הוא לא טיפש, הוא רק עצלן. הוא רק עצלן. הוא לא... היה צריך להגיד, ראה דרכיה ותהיה חרוץ. הולך אל הנמלה טיפש, ראה דרכיה וחכם. מה הפירוש? אומרים חז"ל במדרש ככה. הפסוק אומר, לך אל הנמלה, הצל ראה דרכיה וחכם, אשר אין לה קצין, שוטר ומושל. תכין בקיץ לחמה, אגרה בקציר מאכלה. מה ראה שלמה ללמד להצל מן הנמלה? רבנן אמרי, חכמים אומרים, הנמלה הזו, שלושה בתים יש לה. שלושה קומות, כשהיא חופרת באדמה. ואינה כונסת בעליון, בקומה העליונה מפני הדלף, יורד גשם, הגשם נספג ישר באדמה, הורס לה את הבית, יש לה צונמי, שיטפון. ולא בתחתון, מפני הטינה. כמה שזה יותר באדמה, זה יכול יותר להתקלקל, זה עובש, זה דברים שפחות האוויר שולט. אלא באמצעי. קודם כל, תדע, שהיא ארכיטקטית, היא מהנדסת, וגם יש לה את החוכמה לדעת איפה לשים את המזון שלה. ואינה חיה אלא שישה חודשים. למה? שמי שאין לו גידים ועצמות, אינו חי אלא שישה חודשים. ככה גם הגמרא אומרת בחולין, דף נ"ח עמוד ב'. מי שלא אין לו גידים ועצמות, לא חי שישה חודשים. וכל מאכלה של כל השישה חודשים אינו אלא חיטה ומחצה. חיטה וחצי, והיא הולכת ומכנסת בקיץ כל מה שמוצאת, חיטים, שעורים, עדשים. מה כל כך הרבה? אמר רבי תנחומה, וכל חיה אינה אלא חיטה ומחצה, והיא כונסת את כל אלו. ולמה היא עושה כן? שאמרה, שמא יגזור עליי הקדוש ברוך הוא חיים, ויהיה לי מוכן לאכול. הנמלה הזאת אומרת, לך תדע, אולי פתאום אני אהיה נמלה כמו מתושלח. אני אחיה 930 שנה, 1,000 שנה, אולי אני אהיה אולי כמו סרח בת אשר שלא מתה לעולם. לא יודעת. אוספת, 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 אוספת. שמא יגזור עליי הקדוש ברוך הוא חיים ויהיה לי מוכן לאכול. אבל על זה יש לנו שאלה על הנמלה. הלו, נמלה, נמלה יקרה, את לא חושבת שאם אלוקים יגזור עליי חיים, הוא גם ייתן לך אוכל? מאן דיאיב חיה, יאיב מזונה. זה קושיה על נמלה, אני לא יודע איך להשיג מהם תשובה, אבל בואו ננסה אנחנו לבוא ולענות על שלמה המלך. כל המהלך הזה. אם אתה אומר לי שהנמלה היא המורה האידיאלית, היא המורה האידיאלית, אז, הלו, מה לעשות? אז בזה אנחנו נבוא ונתרץ את שתי השאלות, גם מה שאמרנו בהתחלה, לך אל הנמלה, הצל, ראה דרכיה וחכם, וגם מה שעכשיו שאלנו, שלכאורה הנמלה הזאת היא מאמינה בקדוש ברוך הוא, אבל רק שאולי ייתן לה חיים, אבל מה עם הפרנסה? והשאלה הזאת מתורצת בחברתה.
העצל, מה הבעיה שלו? יושב בבית, נח. אחרי שהוא גומר לנוח, הוא עייף מזה שהוא נח. המשיך לנוח. אין לו שום דבר, לא רוצה לבוא, לקיים, להקים, פעילות. אתה אומר לו, תקשיב, אתה יודע שהמעלה ביהדות הכי גדולה זה זיכוי הרבים. אמר לו, מה זה זיכוי הרבים? אמר לו, יש לך כל מיני אמצעים. ללכת לחלק דיסקים, ללכת לחלק ספרים, אם יש לך אומץ קצת יותר, למסור שיעורים בעצמך. אם אתה ממש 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 אוהב את השם, אתה עובר דירה למקום שצריכים אותך. תבחר. לא, קשה לי, קשה לי. קשה, קשה, קשה. טוב. לך אל הנמלה עצל. אומר, תסתכל, הנמלה הזאת, תראה איזה חרוצה היא. תראה איזה חרוצה, תראה איך היא באה, הולכת, באה ויודעת בדיוק איפה לשים. את האוכל שלה, חופרת, היא חרה רק 3 חודשים. וכל זה למה? כי אולי הקדוש ברוך הוא יגזור עליה חיים. אבל, אומר שלמה המלך, אתה אל תהיה כמוה רק חרוץ. אלא ראה דרכיה וחכם, תראה את הדרכים שלה, אבל אתה תהיה יותר חכם ממנה. למה? כי היא עובדת עם הקדוש ברוך הוא בחצי קלאץ'. עובדת, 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 כן, אם הקדוש ברוך הוא ייתן לי חיים, אבל אתה תלך עד הסוף. מה זה עד הסוף? מן דייב חיי יייב מזונה. אתה לא תהיה כמו נמלה. לכן הוא התחיל לך אל הנמלה עצל. אתה עצל, צריך לראות את החריצות שלה. אבל לא ראה דרכיה ותהיה חרוץ, כי אם אתה תהיה חרוץ כמו הנמלה, מה הנמלה? חרוצה, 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 אבל, הלו, למה את חרוצה? או, הקדוש ברוך הוא ייתן לי חיים. אין בעיה, אבל אם ייתן לך חיים, הלו, ייתן לך אוכל? לכן הוא אמר, ראה דרכיה וחכם, תהיה חכם. זה באמת מזכיר שיש הרבה אנשים דומים לנמלה. הוא אוסף אוכל ל-900 שנה. אתה אומר לו, מה אתה צריך אוכל? מה אתה צריך כמות? יש לך 100 מיליון דולר בבנק. מה אתה עושה עם זה? לך תדע שיהיה לי לפנסיה. אז אתה אומר לו, כן, אני יודע שכשאדם הוא בדרך כלל מזדקן, קודם כל הוא אוכל פחות, ודבר שני, האוכל שלו זה לא זהב נמס. בדרך כלל. אז מה אתה עושה עם 100 מיליון דולר? ועוד הוא ממשיך לעבוד. השקעות, עניינים, מה? לא יודע שיהיה לי שלא... אז אתה כמו הנמלה. רק הבעיה שהנמלה אומרת שמה יגזור עליי הקדוש ברוך הוא חיים. עוד מכניסה את הקדוש ברוך הוא פה בתמונה. ויהיה לי מוכן לאכול. אבל אתה... כמה הקדוש ברוך הוא בתמונה? ככה, ככה, ככה. השאלה היא כמה הקדוש ברוך הוא אצלך בחיים. ראיתי היום תשובה של התרומת הדשן. אתה קורא את התשובה, אתה לא יכול לא לצחוק על זה. לא יכול לצחוק. מי היה תרומת הדשן? רבי ישראל איסרלן בן פתחיה אשכנזי. הוא מכונה תרומת הדשן, כי בספרו יש 354 תשובות כמניין הדשן. הוא נולד לפני בערך 630 שנה בגרמניה, ברגנסבורג. והגאון הזה מוזכר תמידים כסדרם בספרי הפוסקים, בבית יוסף, ברמה, היה קודש קודשים, גאון הגאונים. מקובל שגם את השאלות הוא כתב. לא רק את התשובות, את השאלות. ככה מקובל, וכי על ידי זה שהאדם שואל שאלות, אז זה מחזק לו את הגירוי המחשבתי. ככה כותב השח ביורי דעה, סימן קופצה דגבר, סעיף קטן קף, אחידה בשם הגדולים, בחלק א' או תף ב'. אבל, התרומת הדשן, שהיה בין הנוצרים, הוא היה צריך לדעת איך לא להרגיז אותם. אתה כותב שאלות על ענייני עבודה זרה, אתה כותב שאלות על ענייני כפירה, שמה זה... סכנת נפשות. אז יש לו כל מיני שאלות, והיום ראיתי תשובה שלו נפלאה. בחלק א', סימן קוף צדיק וב. סימן 196. מה השאלה שהוא כתב אותה? כומר תקיף או שר שיש לו צלם או שתי וערב קבוע בבגדו או בכובע. יש לו הולך עם צלב קבוע.
ובא יהודי כנגדו לכבדו, להשתחוות לו ולהסיר מצנפת מפניו, היו באים לכבוד לכבוד המלוכה, לכבוד השר, האם מותר או אסור? עכשיו, מה הבעיה בזה? הבעיה בזה שאתה נראה כאילו מכבד את העבודה זרה שעליו, אבל באמת, אתה לא מתכוון לעשות זה בשביל העבודה זרה שעליו. כותב על זה, טוב להיזהר ולמנוע בכל היכולת מלהשתחוות נגדו. אומר, אפילו שמקובל ככה, כן, זה... דרך אגב, רבי יוסף חיים זוננפלד, כשהוא היה הרב של ירושלים, הגיע אחד מהכמרים הנוצרים המשפיעים ביותר בעולם לירושלים. אז הוא סבר שהיה הרבה תועלת, שיהיה הרבה תועלת גם ליישוב היהודי וגם ליישוב היהודי העולמי, אם הוא ייפגש איתו, שכנע אותו להוריד אנטישמיות ועוד. אבל יש בעיה, מקובל שכשרואים מישהו מכובד מורידים לו את הכובע. אומר, אבל הוא כולו צלמים, כולו עבודה זרה, יש תרומת הדשן. מה הוא עשה? הלך עם הכובע ביד. כולם אמרו לו, הרב, לתמונות, תשים את הכובע, שתראה. לא, לא. שלא יצטרך להוריד את הכובע. החזיק את הכובע ביד עד שהגיע הבן אדם. ייראה שטוב להיזהר ולמנוע בכל היכולת מלהשתחוות כנגדו. שהשתחוויה היא מן העבודה שחייבים עליה כרת ומיתות בדין לכל עבודה זרה שבעולם. אפילו אם אין עבודתה בכך. זה המקור ברמה, ביורדיה, סימן קופנון, סעיף ג' ואז הוא מספר סיפור מה היה לו בילדותו. אומר, וכן זכורני בימי חורפי, שהייתי ילד קטן, שהכומר מפרוסין, שהיה בווינה ממונה על כל הנכסים שהיו שם בפרוסין. היה כומר שהוא היה כל הנכסים, כל הבתים, רצית לזכור דירה, צריך אישור מהכומר. להקים קהילה, להקים תלמוד תורה, הכומר, הוא הנותן אישור. וכל אותם הכמרים, שתי וערב קבוע להם בבגדיהם. כולם, אין כזה דבר. הם לוקחים את זה, שקועים בתומתם. וכשהיו היהודים באים אצלו בשביל עסקם, מגיע יהודי, שלום, רוצה לפתוח בית כנסת, רוצה לפתוח תלמוד תורה, רוצה לפתוח ישיבה, צריך אישור מהכומר. ידע הכומר שלא יכבדו בעבור התועבה שכנגדו בפניו. הכומר יודע, היהודים באים, לא מכבדים אותו, כי יש לו צלם, לא יכולים להשתחוות לו, לא יכולים לבוא ולהוריד לו את הכובע לכבודו. מה היה עושה הכומר? מכסה את העבודה זרה כדי לקבל את הכבוד. יש לו עבודה זרה, זה האלוה שלו. אבל יש פה בעיה. לא יגידו לי שלום יפה. לא יעשו לי ככה עם הכובע. אז מה עושים? זורקים את ישו בצד, תחכה פה עד שהיהודים ייצאו. אחר כך אני אתייחס אליך. זה, ראיתי את התרומת הדשן, כל כך ריחתי, אמרתי, זה בדיוק מזכיר לי מה קרה אחורה, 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 מתקופת התרומת הדשן. כמעט 4,000 שנה אחורה. מה קרה? בפרשת חיי שרה, בפרק כ"ד, פסוק ל"ד, ספר בראשית, מגיע אליעזר עבד אברהם בשליחות אברהם. פתאום מגיע לבן, וואו וואו, רואי, בוא'נה, יש פה דוס מיליארדר, חרדי מיליארדר. איך שהוא רואה אותו, פתאום לבן, שם שמיים, נישא בפיו. ויאמר, בוא ברוך השם, השתבח שמו לעד. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, מה שתרצה. נשים לך השם אלוקנו, מלך העולם, אין, הכל הכל, ברוך השם. למה תעמוד בחוץ? ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. אומר, אני מפנה את כל הבית. מה שתרצה אני מפנה. אומרים חז"ל, מה זה פיניתי הבית? חז"ל בעבוד רבי נתן, בפרק ח' ועוד. במדרש רבה, פרשת חיי שרה, פרשה סמך, סימן ז'. פיניתי הבית מתינופת עבודה זרה. אומר, אני לוקח את העבודה זרה שלי, זורק אותה. לא צריך אותה. למה? יש לי פה עכשיו חרדי מיליונר, הוא עכשיו יהיה... מה זה אומר? כל העבודה, כל הדברים, כל האמונה, עד האלוהים האמיתי שלהם, שזה הכסף. או הכבוד. הכומר פה, בתשובה של תרומת הדשן, לפני 600 שנה. יש לו בעיה. היהודים באים, לא יכולים לכבד אותו, בגלל התועבה. מה עושה? ונזרוק את ישו בצד קצת, נכסה את הצלב, נכסה את... מה אתה מכסה? אם אנחנו נחשוב רגע ליהודי, יבוא יהודי לחזון איש. חזון איש למשל. מגיע אליו איזה כופר.
והכופר לא מתאים לו שהחזוני שיש לו ספרים של קודש על השולחן. האם יש מחשבה שאפשר להבין שהחזוני שיחסה את הספרי קודש כי זה מפריע למישהו? כי אם לא, הוא לא יכבד אותו? יותר טוב אל תכבד אותי. מצוין, לא צריך שתכבד אותי. אל תבוא בכלל. כמה שפחות אנשים, פחות כאב ראש. לא צריך שתבוא. לא, הכומר אומר, יש לי בעיה. איזה קבוצה של כמה יהודים לא יעשו לי ככה איזה הרכנת הראש. מה אני עושה? שם את ישו בצד, שם את כל התומעה בצד, שם הכל בצד, וזה כומר. כדי שיוכלו לכבדו. ואיזה דבר נפלא זה, שהיהודים היו משתפים עם זה פעולה. זאת אומרת, אין לנו בעיה לכבד אותך, אבל יש לנו בעיה עם העבודה זרה שלך. אם תזרוק את העבודה זרה, אנחנו מכבדים, אין בעיה. מה עושה? זורק. זורק ישר. זה כל כך נפלא הדבר הזה, כי בעצם, כשאנחנו באים ומדברים עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו הרבה פעמים, אומות העולם לא יודעים את הקשר שיש לעם ישראל הקדוש ברוך הוא. אומר אלוקים, ספר התורה, בספר דברים, פרשת ויתחנן, פרק ד' פסוק ז', כי מי גוי גדול אשר לו אלוהים קרובים אליו כהשם אלוהינו בכל קוראינו אליו. אומר האלוקים שלנו, הוא קרוב אליך הרבה יותר מכל דבר אחר. אין עוד משהו שקרוב אלינו. שקרוב אל האדם המאמין. מה ההסבר העמוק בזה? איך אדם יודע אם מישהו קרוב אליו או לא? אם הוא קורא לו והוא עונה לו. לפעמים צריך לצעוק. לפעמים הוא צריך רמקול, מיקרופון, כמה שהוא רחוק. בתפילה אסור לצעוק. הגמרא אומרת, אדם שמגביה קולו בתפילה, השם רחם. כמו הכופרים, למה? כאילו הקדוש ברוך הוא לא שומע. הקדוש ברוך הוא לידך, מה אתה רוצה? אם אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא והוא עונה לך, סימן שהוא קרוב אליך. זה סימן שהוא הכי קרוב, שמע מה אמרת. לחששת בשקט, אף אחד לא שמע. הוא כבר שמע ועשה. אם אתה בדרגה יותר גבוהה, בלי ללחשש. בלב, רצון יראה ויעשה, רק רצון. הוא בתוכך הקדוש ברוך הוא. שאלה כמה אתה מכניס אותו בפנים. מה קורה אצל אומות העולם? יש להם למי להתפלל. אבל כל התפילה זה אמצעי כדי להשיג מיליון דולר. אם הגיע המיליון דולר וישו מפריע, בוא נזרוק את ישו. מה אכפת לי? זה הנקודה וזה ההבדל. להם אין אלוהים קרובים. הקרוב שלהם זה ההנאות שלהם, זה החשקים שלהם. לנו זה משהו אחר. בדבר הזה אנחנו נחזור עכשיו לנמלה. הנמלה הזאת, מה היא עושה? למעלה מה היא שמה? כלום. למטה? כלום. רק באמצע. זה מזכיר את הגמרא במסכת ברכות בדף י"ח עמוד ב'. הגמרא שם מספרת שאבוה דשמואל היה לו קרן של גמח שהיה שומר כסף ועוסק בזה, עושה בזה, הפקידו אצלו, היה שומר את זה, למי ליתומים? כשנפטר אבוה דשמואל, לא ידע שמואל איפה הכסף, אמרו לו, הלו, אתה אוכל כסף של יתומים, יתומים שמו את זכר את הכסף, אתה לא מחזיר להם. אומר, אני לא יודע איפה אבא שלי שם. הלך שמואל לבית הקברות, עשה מה שעשה והוריד את אבא שלו. שאל אותו, אבא, איפה זה? אמר לו, לך לאיזה מקום מסוים. הם נמצאים בתוך מקום הריחיים. מעליהם יש ארנק שלנו, מתחתיהם יש גם ארנק שלנו. באמצע, הארנק זה של היתומים. אמר לו, למה שמת ככה? סנדוויץ', למעלה ולמטה שלנו. אמר לו, תראה, אמרתי, אם יבוא גנב, גנב ממהר, לחוץ, מה הוא יעשה? מכניס את היד, מרגיש, ארנק לוקח. אמרתי, אם הוא יגנוב, יגנוב משלנו. לא ייגע בכסף של היתומים. אם הקרקע תעלה עובש את המטבעות, את הארנק, אז היא תאכל את שלנו. לכן שמתי למעלה ולמטה כסף שלנו, באמצע כסף של היתומים.
הנמלה הזאת כנראה גם ידעה את התורה הזאת של אבוה דשמואל. מה היא שמה? למעלה כלום, לא, לא. לא בגלל גנבים, אבל כן בגלל גשם. ולמטה גם שהקרקע לא תוכן. אבל אפשר לדרוש בזה על דרך הדרש. אדם קם בבוקר אומר, היום אני הולך ללמוד מינימום, מינימום, מינימום 8 שעות. למה? כי לפני כן הוא שמע בשיעור, שאמר רבי יצחק אלחנן ורבי אלחנן וסרמן, וכל הגדולים אמרו שאדם שלומד 8 שעות כל יום, בטוח יצא ממנו גדול הדור. אמרתי את זה פעם אחת בשיעור, הייתה שם אישה אחת עם הילדים שלה, באמצע השיעור, היא הולכת לילדים שלה, אתה לומד 8 שעות? אתה לומד? אתה לומד 8 שעות? רצה להיות ש... אבל כן, משתדלים. מקווה שגם עד היום הם לומדים. אמרו אותם גאונים, אדם שלומד כל יום 8 שעות, בעזרת השם יצא גדול הדור. למה? כי פשוט, רוב היום שלך, אם נוריד 8 שעות שינה, ואכילה, ושתייה, וזה... החלק הארי של היום שלך בתורה. בתורה. לא שאחר כך אתה הולך ועושה עבירות. אז האדם אומר, זהו, שמע את הדבר הזה, הולך 8 שעות מחר. קם בבוקר, פתאום החבר'ה תפסו אותו. פה דיבורים, פה עניינים, פה טלפונים, אל תשאל, יש משהו חזק, מה? יש איזה משחק חדש, משהו בזה, טוב, תבוא, פתאום. גנבו לו את הזמן. גנבו לו את הזמן, גנבו לו את הזמן. מגיע שעת המנוחה. מגיע הפסקת צהריים. אין מה לעשות. יש הפסקת צהריים, יש הרי מצווה לנוח. אין מה לעשות. מה הוא עושה? נח. אחרי הפסקת צהריים, הוא נהיה רעב. מה, לא ננשנש איזה משהו ככה? 30-40 דקות. ונשנשת בחייך. ננשנש. אוכל. גמר לנשנש, או, עכשיו צריך שירותים. אסור להתאפק הרי. בל תשקצו. וזה, אין רע. אני רוצה ללמוד. הולך לשירותים. יוצא מהשירותים. טוב, בוא נפתח איזה ספר. פותח איזה ספר, אבל לפני כן יש פה איזה אלון. באלון שם כותבים שיש מבצע. מבצע על כמה מוצרים. עובר על כל המבצעים ככה ביסודיות, מה זה, פה ושם. טוב, הגיע הערב, טוב, ארוחת ערב, מה, לא נאכל. ארוחת ערב, אוכל ארוחת ערב. בסוף, סוף סוף 22:00 נזכר לפתוח ספר, השתבח שמולד. הוא נזכר, אופ, 8 שעות רציתי לעשות היום. אבל אז עולה לו פתרון. הוא נזכר במדרש שכשהמרגלים הלכו, פרשת שלח, לארץ ישראל, הם היו 40 יום. והקדוש ברוך הוא אמר להם, כל יום שהייתם שם, כנגד זה תהיו שנה במדבר. הוא אמר, גם אני אעשה ככה. 8 דקות תהיו כ8 שעות, כן יהי רצון. לומד 8 דקות, סוגר את הספר, והולך שוב פעם לנשני סיגריה. הבן אדם מתפלא, יש לו שאלה. הרי תוספות כותבים, שדרך הוא בהולך ללמוד שנעשה אדם גדול. אומר, אני הולך ללמוד. כל היום אני הולך ללמוד. איזה אדם גדול? הוא נעשה אדם גדול ברוך השם, מקרוב הנשנושים, מרוב האכילות, מרוב הדברים. אדם גדול מאוד אפילו. אבל לא לזה תוספות התכוונו. מה קורה? מה התשובה? אתה, את כל מה שגונבים ממך, אתה לא מוריד מהחשבון שלך. כל הזמנים, כל הדברים. אין מה לעשות. לקחו לי את הזמן, זה על חשבון התורה. אבל המנוחה שלך, אותו דבר. האכילה שלך, אותו דבר. המשחקים שלך, אותו דבר. יש לך זמן לראות סרט? קבעת לך, יש קביעות. 30 דקות קצת לנקות את הראש, כי אתה הרי שקוע כל היום בתורה. אתה לא מפספס את זה. לא נורא, למדתי, לא למדתי. תקשר לחברים, מה אני... כתוב, ואהבת לרעך כמוך. אין בעיה. ומה עם מה שכתוב, והגית בו יומם ולילה, לא ירמו ספר התורה הזה מפיך ו... בסדר, זה... חשב לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. אז אם ברגע שיש... גניבה של זמן. יש לך הזדמנות להחזיר את הזמן. אבל מה, אתה לא מוכן לגעת בעסקים שלך. לא מוכן. או, יש משהו אחר. כל העניינים הגשמיים שהם הקרקע, הם האדמה. האדמה זה השיא השיאים של החומריות. זה השיא השיאים של החומריות. ארורה האדמה בעבוריך. האדמה עצמה, כל הזמן דורכים עליה, זה מקור התומה, משכן התומה. עד כדי כך שמובע בספרי המקובלים, שאדם לא ילך יחף על האדמה. כי היא מקוללת ויכול להשפיע. נו, אז כל העניינים הגשמיים של האדם, גם גונבים לו זמן.
כל העניינים הארציים גם גונבים לו זמן. מה האדם עושה? איפה אתה מוריד? אמר אבו עדי שמואל, תסתכל, גנבים אם הם באים, הם לוקחים מלמעלה. האדמה אם היא אוכלת, היא אוכלת מלמטה. אבל את החלק החשוב, הרוחני, הוא יישאר שלם. גם אם יבוא מישהו, מישהו דיבר איתך עכשיו, בלבל לך את המוח חצי שעה, אתה יכול להוריד את זה מהארוחת בוקר, מהמנוחה, מהטיול שלך, מהפסקת סיגריה, אתה יכול מצד שני להוריד את זה מהשיעור תורה. מאיפה אתה מוריד? אמר אבו עדי שמואל, הבן של השמואל, תדע לך, כספי היתומים, המקור של המצווה, לא נוגעים בזה, לא משנה מה. לא נוגעים בזה. קח מלמעלה, קח מלמטה, תוריד, תעשה. אבל משלנו, לא משל קודש. וזה ההבדל בין אדם שיוצא תלמיד חכם, ואדם שיוצא בקושי נמלה. מגיעה הנמלה, מכניסה את האוכל שלה. היא פוחדת על האוכל שלה. פוחדת על האוכל שלה. לכן מה היא עושה? משאירה ריק מלמעלה ומלמטה. שהאוכל לא ייפגע. שהאוכל לא יהיה משהו. למעלה ריק, למטה ריק. אין בעיה. אבל האוכל הזה, כמה את משתמשת בו? או, חיטה וחצי. אז שווה לך לחפור 3 קומות, בשביל שבאוכל שלך לא ייפגע, ושווה לך להנדס את כל הבניין, בשביל שהאוכל שלך, כן, שווה לי. למה? אולי הקדוש ברוך הוא ירחם עליי. זה המוסר, לך אל הנמלה, הצל ראה דרכיה וחכם. תראה כמה היא משקיעה בשביל משהו גשמי, כמה היא מסלקת את המפריעים מלמעלה ומלמטה, העיקר שלא ייפגע לה העבודה שלה. אבל אתה תהיה חכם, אל תעשה את זה בשביל משהו גשמי. תדע איך לסלק, להוציא את הדברים האלו מבחוץ, מסביב. וכל הדבר הזה קשור באמת לקרבת השם. כי אדם שמחפש קרבת השם, אדם שמחפש באמת להידבק בהשם, הוא עושה את כל הדברים האלה כדי להגיע יותר לקרבת השם. עוד תורה, עוד יראת שמיים, עוד מצוות, והלכת בדרכיו, הוא דבקה בו. אבל אדם שלא כל כך מחפש קרבת השם, הוא יותר מחפש איפה השווארמה הקרובה, איפה המסעדה הקרובה. זה יותר חשוב לו. אדם עובר דירה, יכול לברר ישר, אם יש שם בית כנסת, אם יש תלמוד תורה, אם יש מקווה, אם יש ישיבה. אבל מה הדבר שם שהוא שואל את המתווך? תגיד לי, יש מסעדות באזור? אמר לו, למה? אתה בבית שלך אין לך אוכל? לא, אני רגיל לצאת. כמו שיש מצווה של 3 רגלים, 3 רגלים בשנה יראה כל זכוריך, חייבים לעלות לבית המקדש פעם 3 שנים בשנה. אמר, אני חייב 3 פעמים בשבוע, אם לא, לא יצא את החובה. אין מסעדות, חבל. טוב, אז תעביר אותי למקום שיש מסעדות. או שבן אדם אומר לו, תגיד לי, יש שם אצטדיון של כדורגל באזור? אומר לו, למה, אתה שחקן כדורגל? אומר לו, לא. אז למה אתה רוצה? מה זאת אומרת? חייב לראות את המשחקים. אומר לו, בסדר, אבל אתה כבר בן 50. אומר לו, כן, יש לי בעיה, אני התחלתי מגיל 10, שלא יהיה הפסק. 40 שנה אני רואה משחקים, 40 שנה עקוד בדור, שלא יהיה הפסק בין הדברים, אני לא יכול עכשיו. זה המחשבה, כמה חשוב לך כבוד השם, כמה חשוב לך הדבר הזה של קרבת השם לטוב, כמה חשוב לך כל העניינים הללו. ולצערנו, לצערנו, רוב האנשים הם לא בדרגה הזאת. אם יש משהו שיורד מהם, קודם כל, נגיד למשל בענייני כספים. בן אדם פתאום הוא מתחיל להילחץ בענייני כספים. מה קרה? החודש לא הלך טוב. דבר ראשון, מה הוא מוריד? את הוראת קבע לישיבות, למוסדות. קודם כל שהם יאנשו. למה? מה זאת אומרת? אין לי מספיק לעצמי. למה? כמה הרווחת החודש? 100,000 דולר. חודש רגיל כמה אתה מרוויח? $1,000,000. נו? 100,000 דולר זה לא מספיק? מה מספיק? אבל איך תדע עוד מה יהיה? קודם כל מה שבטוח, בטוח להוריד. למה? מה זה למה? תן לחיות קודם. תן לדאוג לעצמי. וזה ממש נגד מה שחז"ל אמרו במסכת בבא בתרא, שם בדפי הצדקה, גם בגיטין, גמרא בגיטין דף ז' עמוד א', אם אדם רואה שמזונותיו מצומצמים, יעשה בהם צדקה. שמעת? אדם רואה
שמזונותיו מצומצמים. למה? קודם כל, הגמרא בבבא בתרא שמה מסבירה שהצדקה זה בעצם מורידה מדינה של גיהנום. זאת אומרת, הכוח שלה להוריד ממך כתרוגים. אז אם עכשיו מזונותיך מצומצמים, אז אם גיהנום היא יכולה להוריד ממך, ודאי שאת הכתרוג הזה יכולה להוריד ממך. אבל הפשט היותר עמוק זה כל מה שאמרנו עכשיו, בסייעתא דשמיא. שבשעה שיש לך משהו גשמי ומשהו רוחני, אלוקים אומר, אני רוצה לבחון אותך, מה אתה קודם כל מוריד? מה אתה מוריד? היו הרבה יהודים שיצאו מאירופה, והגיעו באונייה לאמריקה. הגיעו באוניות רעועות. הרבה פעמים נקלעו לסערה בים. רב חובל אמר, כל אחד זורק 50% מהדברים שלו. היו כאלה שהזדרזו מהר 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 לזרוק את מה? את הסידור, את הטלית, את התפילין, את הכיפה. והשאירו את הבגדים שלהם, את המזומנים. למה? אני אנוס, מה אני אעשה? אנוס, אני חייב לזרוק. מה אני אזרוק? את הבגדים שלי? מה אני אזרוק? אבל זה בדיוק מה שאלוקים אומר. מה יותר חשוב לך? החיים הגשמיים שלך או החיים הרוחניים שלך? וזה בכל שלב ושלב בעבודת השם. כמה זמן אדם משקיע על ארוחה? כמה זמן? כמה שאדם יותר תאוותן, ככה הוא משקיע יותר על ארוחה. יש אנשים לא להאמין, 3 שעות הם מבשלים. 3 שעות מבשלים, ואז מגיע הסעודה, 5 דקות גומרים את כל האוכל. מה? 3 שעות מהחיים, 5 דקות אכלת, שווה לך לתרוח 3 שעות בשביל 5 דקות, אמרו לך בטח. ואיך שגומרים את הסעודה, אומרים יאללה בוא, עכשיו בוא נתכון לסעודה הבאה. להבדיל ממה שהגמרא אומרת, חסידים הראשונים היו שועים 3 שעות לפני התפילה, 3 שעות אחרי התפילה. הם 3 שעות מכינים ושלוש שעות... מה זה? כמה אתה משקיע? וכשהוא מגיע לשיעור, קודם כל הוא שואל, יש כיבוד? כשאתה אומר לו כן, לא טוב, בסדר, אז אני אבוא. וכל השיעור, הראש שלו, יש רוגלחים ליד הרב, מתי כבר יגיד רבי חנניה שאני אקח את הרוגלחים? ואז הוא נזכר במדרש של בתיה בת פרעה, שהשיטה את היד כדי לקחת את משה, והיד שלה התארכה. אומר, הלוואי, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי, שאני אוכל שם, יש שם קולה ורוגלחים. מה לעשות? למה? כי את הרוגלחים לידו הוא כבר גמר. אז הוא אומר, כדי שיש לו ספק, ברכת המזון, צריך לאכול שיעור, אז בואו נפתור את הספק. כל דבר הוא מוצא לך מדרשים, הלכות. סוף השיעור, אתה אומר לנו, איך היה השיעור? אומר, השיעור היה מעניין מאוד. אתה יכול לחזור לי? אמר לו, כן, הרוגלחים היו של אנג'ל, של ברמן, של המאפייה הזאת, היה בסדר. קינמון היה טוב, וניל היה טוב. זאת אומרת, בן אדם בא מבזבז שעה, שעתיים מהחיים שלו, והראש שלו בקוס קולה ורוגלח. אני זוכר, באחד הפעמים שהייתי בישיבה, הגיע בחור שירד מדרך השם. אז הוא הגיע ליום כיפור לישיבה להתחזק. בקושי שמר כיפור. ואז באמצע יום כיפור, לפני תפילת נעילה, כולם, הראש שלהם בקדושה, בתארה, צום שלם, כמו מלאכים, וכולם, פתאום הוא בא אליי, אומר לי, אתה יודע על מה אני חולם עכשיו? על הסיגריה, רוגלח והקולה בסוף הצום. זה הגן עדן. טוב, בסדר, תהיה בריא, מה נעשה לך? תהיה בריא. זה לא אומר שאסור לחשוב ככה, אבל זה רק אומר איפה אתה נמצא. אדם שמזונותיו מצומצמים, הוא לא חייב לעשות בהם צדקה. אבל חז"ל אומרים, מה לו, זה מדד, זה בחינה, זה בדיקה אצלך. איפה אתה נמצא? איפה החיים שלך? אדם לוקח משכנתה, קונה דירה בעולם הזה. האם לקחת משכנתה כדי לקנות דירה בעולם הבא? או שעולם הבא אמרת, אני אסתדר. אסתדר, אסתדר. למה אני אסתדר? אומר, מקסימום אני אהיה שם בשערים של גן עדן, על הדלת, ככה אני אהיה ככה אתנדנד. זה מספיק לי. רגע, פה היית מוכן לגור ככה, כמו הומלס? לגור על דלת של מישהו? לישון בתחנת אוטובוס? לא. אז לחיי נצח אתה כן מוכן? אז או שאתה לא מאמין בחיי נצח, או שאתה שקרן, או ששתי התשובות נכונות ביחד. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אדם כל כך משקיע ב-70, 80, 90 שנה כאן בעולם הזה, מכל הכיוונים,
הוא מסדר אותו, מסדר לו פנסיה, ביטוח בריאות, ביטוח חיים, ביטוח זה, ביטוח נעליים, ביטוח רכב, ביטוח לאשתו, שאם יגנבו את אשתו, שביאו לו מישהו תחליף במקומה, ביטוח לילדים, הכל ביטוח. יפה. ביטוח לעולם הבא, יש לך? הוא הולך קונה קבר ב$60,000. למה? כי הוא שמע שמי שנקבר בירושלים, בהר הזיתים, הוא יזכה לקום ראשון לביאת המשיח. יפה, אין בעיה. השאלה, אם אתה תקום בכלל בתחיית המתים. זה לא יפתור לך זה שקברת כאן. איפה הבן אדם? לא יותר טוב שתיקח את ה$60,000, תיתן למקום של תורה, של זיכוי הרבים שעשו משהו לעילוי נשמתך. ואז מכל מקום, גם אם תיקבר ליד הערבים, אתה תקום בתחיית המתים, אם אתה תהיה ראוי לזה. אבל מה לעשות, אנשים, לצערנו, אין להם את הדעת והתבונה. לכן אומר שלמה המלך, קודם כל העצלן, תלך, תראה את הדרך של הנמלה, תראה כמה היא עובדת, תראה כמה היא מתעצמת, תראה כמה היא ראה, אתה גם צריך לצאת לעבוד, אבל מה אתה תהיה, הלו, ראה דרכיה וחכם. היא אומרת, הקדוש ברוך הוא ייתן לי חיים, אבל לא חושבת אולי ייתן לה, כי זה מוח של נמלה, כמה יש בו, גרגיר. המוח שלך הוא אחרת, המוח שלך אתה צריך להיות חכם. מה החכם? איזו חכם הרואה את הנולד? מה זה הרואה את הנולד? הנולד הכי גדול, הנולד הכי מכובד, בוא נקרא לזה, הכי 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 שאפשר לבוא ולצפות לו, וששווה לתרוח בשבילו, זה עולם הבא. כי כל הנולד שהאדם עושה בעולם הזה, זה נולד מוגבל. נולד מוגבל. עשית, הלכת, חזרת, בסדר, 70 שנה, 80 שנה, נולד מוגבל. אבל הלו, אנחנו מדברים על נולד עתידי. זה ראה דרכיה וחכם, וזה מה שמסיים שם המדרש. אמר שלמה הולך אל הנמלה, צל ראה דרכיה וחכם, אף אתם התקינו לכם מצוות מן העולם הזה לעולם הבא. תכינו את עצמכם. החכם רואה את הנולד. תכינו את עצמכם. מה יש לך לבוא לשמיים? מה תבוא לשמיים? ממה? בסדר, אתה התפללת במניין, אשריך. למדת תורה, כן, שמעתי חצי שעה שיעור כל יום, אשריך. עשית את הצדקות? כן, השתדלתי לעשות מעשר. גם אשריך, כל הכבוד. אבל השאלה, האם עם כל הדברים האלו, היית מוכן לגור שנה אחת לפי הכמות הרוחנית שאתה מספק? או שבוא נעשה, כשאתה הולך למלון, אתה דואג שזה יהיה 5 כוכבים, 6 כוכבים, למה? כי תקשיב, אני רגיל לרמה מסוימת, אני לא יכול לרדת ממה שאני. לא, אבל זה מלון, זה סך הכל שבוע. 3 ימים, אפילו מלון אתה לא מותר, אז על חיי נצח. וכל זה האדם צריך לדעת. כמה שאתה יותר תתקרב לאלוקים, ככה אלוקים יהיה יותר קרוב אליך, ותראה הצלחה במעשה ידיך. והאדם חשוב מאוד שלא יהיה חלילה דומה ללבן או לקומר הזה, שבשעה שפתאום מגיע לו איזה ניסיון של כסף, הוא שם את אלוקים. איפה שם את אלוקים? בצד. שם את אלוקים באיזה מקום שפתאום האלוהים שלו נהיה, איפה, מה נהיה? הכסף והזהב. וזה מה שהכתוב אומר במלאכים א' פרק י' ד' פסוק ט', על עם ישראל שהיו אז באותו זמן, על המלך. ואותי שלחת אחרי גביך. זה מה שהנביא מוכיח את ירובעם. אתה זרקת אותי בגלל הכבוד שלך, בגלל העניינים שלך. יש לבן אדם איזו הצעה של ביזנס, להרוויח $1,000,000 בשנה. אבל מה? יש שם בעיה של צניעות. למה? כי המזכירות יודעות מה לעשות. השיעור שהם הולכים עם הבגדים, זה לפי הלכות ברכות. כזית בד, ככותבת, זהו. אבל מה לעשות? יש $1,000,000. אומר אלוקים, מה אתה משקיע? האם אתה זורק אותי? אותי השלחת אחרי גביך? או שאתה אומר, ריבונו של עולם, אני מוותר על הדבר הזה. ריבונו של עולם, אני לוקח אותך ולא את הדבר הזה. האם אתה דומה לקומר הזה שבשעה שיהודי לא אומר לו שלום, לא מוריד לו את הכובע? לא מוריד לו את הכובע לכבודו, לא משתחווה לו לכבודו. הוא שם את האלוהים שלו בצד, האם אתה דומה ללבן, שיאללה, בוא נזרוק את הטרפים, בוא נזרוק את הכל, ודואג רק לחיים החומריים, או שאתה משהו אחר. יהי רצון שנזכה להתקדש ולעלות הלאה והלאה בתורה, ביראת שמיים,
ולהרבות, להרבות, סיכוי הרבים בעם ישראל, באהבה ושמחה, אמן כן יהי רצון.